אני רוצה לפתוח ולקרוא שיר מתוך הספר הזה שיצא השנה וזו כבר ההדפסה השנייה שלו ככה שיש לו הצלחה רבה שיר שלא אני כתבתי אלא כתבה אותו אילנית סוויסה שהיא מחזאית ויוצרת והוא מקפל בתוכו המון מתוך הדברים שעלו גם במושב הקודם ואני בטוחה שעוד אנחנו נמשיך ונדבר בהם גם עכשיו Uh, השיר של אילנית סוויסה נקרא שכל מה ששלכם ושלי שלה וכך הולך השיר כשהבת של פרופסור גולדברג והבן של דוקטור וייסברג סיפרו בסבב היכרות בניין מקסיקו חדר 206 שנה א' יום ראשון לתואר ראשון שהדבר שהכי השפיע עליהם הייתה השנה בה היו עם אמא אבא בפוסט דוקטורט באוניברסיטת מנסטר סטוטגרדן ניהרתי אני לספר שאימא שלי דוברת חמש שפות חמש ומניתי אותן אחת אחת וסיפרתי קורותיה של כל שפה ואיפה רכשה אותן ואיך לא לימדה אותנו צרפתית כי לאבא היה מבטא צורם ואיך היא לא רצתה שהמבטא ידבק בנו ואיך את הספרדית למדה תוך שלושה חודשים בטיול למדריד ואיך שימרה את השפה המרוקאית את מרוקאית? באמת מרוקאית? את לא נראית מרוקאית ולא סיפרתי לא סיפרתי שאימא שלי שהייתה מגיעה כל יום כמעט לבית ספר מוריה לבדוק עם המורות חזור ובדוק וחזור איך הילדה שלי לומדת? היא מבינה? אולי צריך לתת לה שיעורי עזר? כי אני גברתי אני לא יכולה לעזור לה בשיעורי עזר ולא סיפרתי לא סיפרתי שאימא שלי אנלפביתית שמעולם לא רכשה את הזכות לקרוא בעברית או בחמש שפות אנלפביתית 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 שבימים הייתה נמלה שחורה במפעל אשפרה תיקום פי עפיה ובלילות ניקטה את משרדי הבנק הבינלאומי גנבים בני גנבים שביד רועדת למדה לחתום רק את שמה, ארלט, והייתה מאשרת לי את ציוני המבחנים, ואת היציאות לטיולים, ואת השקרים שסיפרתי לה שכתובים בדף שהיא אף פעם לא הצליחה לפענח. וכשפרופסור תום לוי, ראש החוג לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב, הקיף בעיגול את הציון מאה למחזה הקצר הראשון שכתבתי בסוף השנה הראשונה לתואר הראשון, הלכתי לאימא והראיתי לה וביקשתי ממנה שתחתום לי, שתחתום לי האנאלפביתית, שברא עולמות במאמר, שהנה מהילדה שלה יוצא תורה, שהנה הילדה שלה מיהרה לשמוע ולעולם לא תעובד, ושהילדה שלה עוד תכתוב, עוד תכתוב עבורה, שחור על גבי נייד, בשורות קצרות וארוכות, בחרוזים עטופי פיח, את החמצות חייה, את רוב הכאבים, את כל האותיות שפרחו באוויר. זה השיר של אילנית. אילנית סוויסה היא בוגרת כמו שאתם מבינים בחוג לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב יש לה תואר שני בקולנוע מאוניברס... ממכללת ספיר היא איבדה את היצירות של אלמוג בהר, את היצירות שלו להצגה אנה מן אליהוד, שהוא עלה בתיאטרון יפו, ויצרה את הסרט הדוקומנטרי הברכה של ימנה. סליחה? זה, זה הספר שיצא השנה בעריכה שלי יחד עם השותפים שלי דוקטור מוטי גיגי ודוקטור תמי רזי בפרויקט שלנו שנקרא גוונים באקדמיה בספר הזה יש ארבעים וארבעה סיפורים של אנשים שהם הראשונים במשפחה שלהם לפרוץ את הגבולות ולהיכנס בשערי האקדמיה והספר גם הגיע לרשימה המקוצרת של ספר העיון הטוב ביותר התחרות על שם הלל כהן לשנת 2022 עם עוד ספר אחד נוסף והשיר הזה קראתי אותו כי הוא מקפל כל כך הרבה מתוך החוויות שעולות בסיפורים האלה שכל אחד מספר סיפור אינדיבידואלי אבל בסופו של דבר מדובר בסיפור שהוא סיפור חברתי אוקיי של אלה שבעצם יש כאן מישהו שאומר את זה מאוד יפה להיכנס לבית האנשים שנכנסים לאוניברסיטה הם בעצם נכנסים לבית, לבית הכנסת של החילוניות ואיך זה מרגיש להיכנס לתוך בית הכנסת שלה, של החילוניות איך אתה, והחוויה הזו של הזרות אל מול המקום הזה כי בבית הכנסת חלק גדול מהאנשים שכתבו כאן יודעים איך להתנהג אבל ב, ב, באקדמיה זה מקום שהוא זר להם שהם לא מכירים את הכללים בו והם לא יודעים איך זה עובד והשפה היא לא השפה שלהם וצריך ללמוד את זה הדבר הזה מייצר תחושה של ניכור. הפרק הראשון בספר בעצם נקרא לא פה ולא שם. ושמענו את זה גם בדברים שאמר אוריאן במושב הקודם. הוא אמר התחלתי ללמוד ואימצתי שפה חדשה ולא היה לי מה לדבר עם ההורים שלי. וגם כאן זה עולה העניין הזה של אתה כבר לא כאן אבל אתה לא באמת בתוך האקדמיה. יש תחושה של חוסר שייכות והחוסר שייכות זה לא רק בגלל שאתה לא מכיר את השפה כי, כי שפה אפשר ללמוד אוקיי ובורדיה מדבר על זה בעניין של הביטוס הרבה דברים אפשר ללמוד אותם אבל אי אפשר ללמוד את הכל וזה העניין של הביטוס ובגלל זה הוא גם כל כך חזק הביטוס הוא משהו שהוא מגופן, הוא, הוא, הוא בא לידי ביטוי בתו, בגוף שלנו, אנחנו מסמנים בגופנו את מי שאנחנו, אז אפשר לאמץ כל מיני הביטוסים אבל לא תמיד אפשר למחוק עד הסוף ותמיד יזהו אותנו כשייכים לקבוצה מסוימת. בסיפור האישי שאני כתבתי כאן אני מספרת על שלוש תמונות, שתי דקות, אוקיי, <laughs> טוב אני מספרת על אה, אה, שלוש סיטואציות בחיים האקדמיים שלי שבהם בעצם הסבירו לי שאני לא נמצאת במקום הנכון לי אוקיי הפעם הראשונה הייתה היו הרבה כן וזה מה שאני מספרת כאן בתוך הספר הפעם אחת זה כשהייתי סטודנטית לתואר שני וישבתי אצל במשרד של המנחה שלי ואחרי שהלכתי משם היא מתקשרת אליי זה כמה שעות אחר כך היא מתקשרת ואומרת לי את לא תאמיני מה קרה עכשיו נכנס אליי פרופסור ההוא וההוא ואמר לי מה את משקיעה כל כך הרבה בפרחה <אז> ואני בכלל לא הבנתי שהיא מתכוונת אליי כאילו לקח לי זמן להבין שהפרופסור הוא שבבוקר בירך אותי מאוד יפה בבוקר טוב רואה בי את הפרחה אוקיי? וכשסיפרתי את זה לאימא שלי אני זוכרת אז היא אמרה לי פרחה אבל את לא נראית פרחה כן אז זה בדיוק העניין זה היה מספיק שהייתי בחורה מזרחית צעירה אור שחום בשביל שהוא יגדיר אותי כפרחה. הסיפור השני מתייחס לקורס הראשון שלימדתי ובאתי לאחל לסטודנטים שלי בהצלחה ויש את הדודות שמשגיחות ורציתי להיכנס וה... וה... והיא עוצרת אותי ואומרת לי את לא יכולה להיכנס יש כאן בחינה אז אמרתי לה כן אני יודעת עידין נורא שמחה כזו איזה... אני יודעת זה הקורס שלי אני המרצה אז היא אומרת לי את צריכה ללכת למזכירות להביא אישור שאתה, שאתה מרצה באמת. אז אמרתי לה אני המרצה והיא שלחה אותי באמת להביא, להביא את האישור ואחר כך היא התנצלה והיא אמרה לי תקשיבי אבל את נראית כמו הסטודנטיות כאן אז זה, זה נכון כי ב, במכללת ספיר יש הרבה נשים מזרחיות מבוגרות אוקיי? וזה היה מאוד ברור למה היא חושבת שאני סטודנטית ולא המרצה והסיפור השלישי זה סיפור שכאשר אני הייתי ראש מחלקה כבר וחיכיתי לאיזושהי קולגה שרק אנחנו דיברנו בטלפון והתכתבנו במיילים וחשבנו לעשות שיתוף פעולה עם מוסד אחר וחיכיתי שהיא תבוא זה היה בשעת צהריים המזכירות שתי מזכירות יצאו לאכול ארוחת צהריים ואני שלחתי הדפסה והלכתי להביא אותה מהמשרד של המזכירות וכשיצאתי אז כבר ראיתי שהקולגה שלי מגיעה ואמרתי לה בואי בוא, תיכנסי כן אז היא אמרה לי לא לא אני אחכה שראש המחלקה תגיע אז אמרתי לה זו אני סיגל זו אני אז ראיתי איך נפלו הפנים שלה כן זה היה מאוד ברור שאני המזכירה ולא ראש המחלקה אז אני רואה שנגמר הזמן ויש לי כל כך עוד הרבה דברים שתכננתי להגיד רציתי להגיד על ה... על ה ההביטוס הזה, כן, שמיוחס לקבוצה מסוימת, ושמי שאין לו את ההביטוס הזה, מסמנים לו בעצם בהרבה מאוד דרכים, אתה לא נמצא בתוך המקום שלך. וזה מייצר המון דברים ברמה האישית, הרגשית, אבל אותי כסוציולוגית זה מעניין מה זה עושה מבחינה, מבחינה חברתית, אוקיי? איך זה מגביל את הידע שלנו, אוקיי? את הידע האקדמי שלנו, איך זה מגביל ומצר את התרבות שלנו, איך זה מרחיק אוכלוסיות שלמות שמחפשות להן אלטרנטיבות אחרות. הייתי רוצה עוד לדבר על התפקיד של התרבות כגשר, אבל אני מבינה שאת זה אנחנו נעשה בחלק השני. אז תודה על ההקשבה.